טוב, אז שלום לכולם, נורא שמחים שאתם איתנו כאן היום. אני ניר גולדשטיין, מנכ"ל GFI בישראל, ויחד איתי נמצא אביב אורן, שמנהל את הפעילות העסקית שלנו. ברוכים הבאים לוובינר שבו אנחנו נשיק את הדוח החדש שלנו. אביב, אם אתה יכול להקליק. אז בעצם לאג'נדה שלנו היום, הצגה ממש קצרצרה של תחום החלבון האלטרנטיבי ושל הפעילות של GFI, נדבר טיפה על מה היתרון התחרותי של ישראל ואיך הפכנו לכזה האב עולמי שנמצא בכותרות בכל העולם. המנה העיקרית של היום, אותה יגיש אביב, שידבר על כל התחום המסחרי, מי הסטארט-אפים שקיימים בארץ, מה קורה בשוק הישראלי, איזה מחקר קיים בישראל, איפה הוא נמצא, מה קורה עם התוכנית הלאומית שלנו, כל זה אנחנו ניגע. ובסוף אנחנו נשמח מאוד לענות על שאלות, יש לנו זמן, יש פה למטה כפתור Q&A למי שלא מכיר, מוזמנים ללחוץ עליו ולהשאיר לנו שאלות, ואנחנו נשתדל לגעת בהכל. אז זה מה שיש לנו היום. אז בואו ניכנס לבריף נורא נורא קצר על GFI וחלבון אלטרנטיבי. אני אגיד שהוובינר הזה הוא וובינר למתקדמים. מבחינתנו אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שיש לכם איזשהו רקע בתחום. אם לא, אז אל תדאגו, בדיוק בשביל זה GFI כאן. אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלנו, www.gfi.org.il, יש שם המון חומר בסיס לתחום, מרקע מדעי לרקע עסקי, למה קורה בארץ ומה קורה בעולם. אז במידה ואתם מרגישים עבודים בשיח שמדובר כאן היום וחסר לכם רקע, לכו לשם, ואנחנו מתחילים. אז בעצם, בקצרה מאוד על התיאוריית השינוי של GFI, ה-Theory of Change שלנו, אנחנו יודעים שתעשיית המזון מהחי מאוד מאתגרת את האנושות ומציבה לנו אתגרים לא פשוטים בכלל, וכאן לפנינו יש מספר מהבולטים שבהם. אנחנו רואים על פליטת גזי חממה, מעל 14.5% מגזי החממה, היא התעשייה שהיא משתמשת מספר אחד בעולם במים מתוקים, הגורם מספר אחד בעולם לביור יערות גשם, המשתמש מספר אחד בעולם באנטיביוטיקה, שלפי האום יהיה גורם המוות מספר אחד ב-2050, עמידות חיידקים לאנטיביוטיקה, ועוד ועוד, כמובן, דאגה לבעלי החיים, אתגרים אדירים. ועם זאת, אם אנחנו נעבור לשקף הבא, אנחנו נראה שלמרות שכל הדבר הזה ידוע, וכל האתגרים האלו הולכים וצפים ואחורים אותם בכל מקום, עדיין הצריכה העולמית של בשר, ובכלל של מזון מהחי, היא הגבוהה ביותר שהייתה אי פעם בהיסטוריה. מעבר לזה, לפי האום, ב-2050, הצריכה הולכת להכפיל את עצמה, אם אנחנו משווים את זה למספרי 2005, צמיחה אדירה, בקצב גבוה, בעיקר במדינות בשווקים מתפתחים, אבל לא רק, סין, אפריקה, דרום מזרח אסיה ובכלל, למרות כל הבעיות שאנחנו יודעים שהן מקושרות לצריכת מזון מהחי. ולכן בעצם מה שהחלבון האלטרנטיבי מציע לעולם זה לעשות את מה שאנשים רוצים, בשר, מזון מהחי, ביצים, דגים, חלב, אבל לייצר אותו בדרכים חלופיות. כדי לעשות את זה, כדי לוודא שאנשים באמת ירצו לצרוך את המוצרים האלה, אנחנו חייבים לוודא שהמוצרים האלה הם דומים מאוד, בהיבטים של טעם, איך הם מתבשלים, מה הריח, איך הם נראים וכולי. זה בעצם התיאוריה שעומדת ממש על רגל אחת, על קצה המזלג בחלבון אלטרנטיבי. ואיך אנחנו עושים את זה? אז היום יש שלוש טכנולוגיות עיקריות שאנחנו ב-GFI נוגעים בהן, העולם של החלבון הצמחי, אנחנו מכירים את החומרים השונים, מחלבוני חומוס שיש פה, וטכנולוגיות אקסטרוזיה וכולי, העולם של הפרמנטציה, השיטות השונות מפרמנטציה מדייקת, לביומאס, לטרדישונל, וכל העולם של הבשר המתורבת, היום אנחנו גם שומעים על מוצרים אחרים שמיוצרים בטכנולוגיה של תרבית. אז שוב, אם אתם רוצים יותר רקע והעמקה על התכנים האלה, מוזמנים להיכנס לאתר שלנו או לעמוד היוטיוב, שם תוכלו לראות באמת שפע של חומרים על על הרקע והטכנולוגיות האלה. אנחנו ממשיכים בהנחה שאתם מכירים לפחות קצת. ובמילה על GFI, אנחנו ארגון עולמי, ללא מטרות רווח, שפועל בעצם לעשות האצה של תחום החלבון האלטרנטיבי. אנחנו מאוד מקווים שבסופו של דבר הוא כבר לא יהיה כל כך אלטרנטיבי, אלא פשוט יהיה החלבון שאותה אנחנו צורכים בעולם שהוא סוסטיינבילי, המזון בו הוא בטוח, ושרשרת ייצור המזון היא just, מה שנקרא. אנחנו פועלים בשלושה ערוצי פעילות עיקריים, כל העולם המדעי וטכנולוגי, כשליש מהצוות שלנו
הם אנשי מדע מסביב לעולם, גם בישראל, מלמדים מחקר, סליחה, מלמדים קורסים באוניברסיטאות בארבעה מוקדים ברחבי הארץ, מממנים מחקר, היום אביב הראה לנו שבעה מחקרים שאנחנו מממנים היום בישראל, עורכים כנסים, קהילות וכו'. בעולם העסקי אנחנו עובדים על כל הספקטרום שבין יזם או יזמת עם רעיון ועד האסטרטגיה של חברות המזון, הפארמה, החקלאות הגדולות בעולם, גם כאן בישראל, וכל מה שבתווך, אירועים, דוחות, עבודה עם משקיעים, ובעצם כל הסקטור העסקי. והנושא השלישי שאנחנו עוסקים בו זה פוליסי, אנחנו עובדים עם ממשלות וארגונים בינלאומיים ברחבי העולם, במטרה לקדם את התחום, ומהרמה הגבוהה של תוכניות לאומיות, אנחנו עושים בישראל וגם במקומות אחרים, עד לרמה של רגולציה של מזון חדש, לייבלינג, כמובן גם עבודה עם ארגונים בינלאומיים, כמו האיחוד האירופי, האום, קודקס ואחרים. עד פריסה גיאוגרפית אנחנו נמצאים עם סניף עיקרי וראשי בארצות הברית, מעבר לזה סניפים בשווקי הצריכה הגדולים בעולם, ברזיל, אירופה, הודו, דרום מזרח אסיה ושותפות אסטרטגית בסין, וכאן בישראל הקטנה, ומיד עולה השאלה למה ארגון בינלאומי מתמקד בשינוי האופן שבו האנושות מגדלת חלבון, למה צריך להגיע לישראל? אני חושב שאם אתם פה איתנו היום, אז יש לכם כבר מושג לא רע בכלל לתשובה לשאלה הזאת, וזה מחקר מדעי וחדשנות. אז אם נקפוץ רגע לשקף הבא, אנחנו נראה בעצם כמה נקודות שלדעתנו מצביעות על איך ישראל הפכה את עצמה לכזה הב עולמי מוביל של חלבון אלטרנטיבי. הדוח ייתן סקירה מעמיקה של זה, בתמצית אנחנו רואים כמה פקטורים, וכמובן שאפשר להוסיף עוד. אחד זה כל העולם של המחקר האקדמי והטכנולוגי, במזון קשה מאוד לעשות פריצות דרך משמעותיות, כמו שאנחנו עושים כאן בתחום שלנו של החלבון האלטרנטיבי, מנסים להגיע לביומימיקרי של מוצרים, קשה מאוד לעשות את זה בלי מחקר מעמיק בתחום. בצד שמאל אנחנו רואים את הפריסה שאביב ידון בו בהמשך של המחקר הרלוונטי בתחום, אבל 300 מעבדות לפי המיפוי שלנו בישראל הן בעלות ידע רלוונטי לכניסה לתחום, כ-30 מהן כבר פעילות ממש עם מחקר בתחום, זה הב מאוד משמעותי בעולם, במיוחד של הקרבה הגיאוגרפית שיש לנו והיכולת שלנו בישראל לייצר אקוסיסטם שמפרה את עצמו. נושא שני כמובן זה כל הנושא של האקוסיסטם של סטארט-אפ ניישן, כל האקוסיסטם האינובטיבי שיש לנו כאן, וכבר בא לידי ביטוי, למשל, בתחום הפרמנטציה ובתחום הבשר המתורבת, בישראל יש את הריכוז השני בגובהו בעולם של חברות חלבון אלטרנטיבי, שני רק אחרי ארצות הברית, לא פר קפיטה, לא לנפש, אלא מספרית, כמותית, ואנחנו צופים שהמגמה הזאת גם תלך ותימשך, ויש לזה ביטויים גם בהיבטים אחרים, שאביב ייגע בהם בהמשך. הנושא של גישה לכסף בישראל נורא התפתחה בזמן האחרון, ואנחנו רואים שבתחום החלבון האלטרנטיבי יש אפשרויות גיוס בישראל, בטח מהעולם של הפריסיד ועד העולם של הראונד A, אני מאוד מקווה שבחודשים ובשנים הקרובות אנחנו נראה פה גם סבבי גיוס גדולים יותר, יש פה אפילו כמה פריצות דרך עולמיות בהקשרים של גיוס הון מהשוק הציבורי, עם הבורסה, עם שותפויות המו"פ, הנפקות, מיזוגים. פה בשקף אנחנו רואים שתחום החלבון האלטרנטיבי הוא התחום שצמח בקצב הגבוה ביותר מבין תחומי הטכנולוגיה הישראלים בשנתיים האחרונות, הוא כמעט משלש את עצמו בכל שנה. ונושא רביעי זה בעצם התמיכה הממשלתית. פה אנחנו רואים את ראש הממשלה נתניהו, שהפך לראש המדינה הראשון בעולם שתואם סטייק מתורבת, ונתן תמיכה פומבית מאוד גדולה לתחום, אבל מעבר אלו, בכל רחבי הממשלה אנחנו נתקלים בתמיכה משמעותית לתחום, במשרדי הממשלה שאנחנו עובדים איתם על התוכנית הלאומית, ובהמשך אני אזכור אותם. יש התלהבות גדולה מאוד בסקטור הציבורי, והבנה שיש לנו פה נכס אסטרטגי ישראלי בצבר הטכנולוגיות שאנחנו מפתחים כאן ביחד. עכשיו אני שמח להעביר את המקל לאביב אורן, שייתן לנו את המנה העיקרית של היום. היי, שלום, תודה רבה לכולם שהצטרפתם, נעים מאוד. אביב אורן, אני מוביל את הפיתוח העסקי ב-GFI ישראל. ונתחיל את הסקירה שצמודה לדוח החדש שהוצאנו, אנחנו נתחיל מהעולם של החברות, נזכור את החברות, אחרי זה ניגע בהשקעות, בשוק, מחקר ואקדמיה, ובסוף נדבר על הפעילות שלנו בפוליסי וממשל. מבחינת החברות אנחנו בעיקר נסקר את חברות הסטארט-אפ שפעילות בתחום עם חדשנות פורצת דרך,
כשאנחנו מדברים על חברות הסטארט-אפ, אנחנו מסווגים אותם לתחת קטגוריות של שלוש טכנולוגיות, בשר או חלב מתורבת, פרמנטציה ופלנט-בייס מהצומח. פה חילקנו גם את הסטארט-אפים לפי השלב שלהם בחיי החברה, אם זה חברות בשלב הסיד, בתחילת דרכן, שלב הפיתוח, פיילוט וסקל-אפ, ושלב, חברות שכבר יצאו לשלב המסחרי. אפשר להבחין שחברות תחת הפלנט-בייס יותר קרובות לשלב המסחרי, ורבות מהן כבר נמצאות ומוכרות את המוצרים שלהם בשוק. בשלב הפרמנטציה, החברות נמצאות בשלב קצת יותר מוקדם, אך עם יכולת התקדמות מאוד מהירה, ובגלל שישראל פורצת דרך בתחום של בשר מתורבת, אנחנו רואים מספר חברות של בשר מתורבת, סופר מיד, פיוטר מיד ואלף, שכבר עברו תהליך של מחקר ופיתוח ארוך, ונמצאות היום בתהליך של פיילוט וסקל-אפ, ומתקרבות לגיוסי און מאוד משמעותיים. ב-GFI חשוב לנו לציין שאנחנו גם עובדים חזק על הפייפלן של חברות הסטארט-אפ ושל Venture Creation לתחום, ולכן אם אתם יזמים בתחום, אם יש לכם רעיון לסטארט-אפ, אם אתם מהתחום של המחקר או מהעולם העסקי, והתחום הזה מעניין אתכם, אתם מוזמנים ליצור איתנו קשר, כדי שנוכל לעזור לכם לקדם אתכם לעבר הקמת החברה. ניתן סקירה קצת יותר מקיפה לחברות לפי התחומים שלהם, תחת הבשר המתורבת, אז יש לנו את א' פארם, שמפתחים בשר בקר ליצירת סטייק בעזרת סקאפולדינג. א' גייסו עד היום 14 מיליון דולר, והם חברה פרטית עם משקיעים אסטרטגיים כמו קרגיל, וכבר חתמו הסכמי שיתוף פעולה עם חברות ענק שנמצאות בשווקי היעד שלהם, אם זה BRF בברזיל או מיציבישי באסיה. פיוטר מיד שמתרכזים בעיקר בתאים מתורבתים של שומן מבקר, אוף וכבש, גייסו 43 מיליון דולר נכון להיום, עם גיוס משמעותי שהגיע בתחילת 21. גם הם חברה פרטית עם משקיעים אסטרטגיים כמו טייסון, מולר ו-ADM. סופר מיד, החברה הראשונה לבשר מתורבת שקמה בישראל לתאי אוף, גם הם חברה פרטית עם משקיעים אסטרטגיים כמו PHW. מיטק, החברה הראשונה בעולם שנסחרת בבורסה בתחום של בשר מתורבת, עובדים על בשר בקר עם טכנולוגיה של הדפסה תלת ממד, בסוף עיבוד התאים ליצירת נתח. מיטק גייסו גם מהבורסה בתל אביב וגם מהנסדק בהנפקה האחרונה שהייתה לפני מספר חודשים. וביומילק, שהם חברה השלישית בעולם בעצם לחלב מתורבת, הראשונה בישראל, גם כן ישראל שוב פורצת דרך מבין החברות הראשונות בעולם בתחום הזה, יצירת חלב בעזרת תאים אנימליים, גם הם הונפקו בבורסה של תל אביב, וגייסו סכום משורך של 5 מיליון דולר. בתחום של פרמנטציה, ישראל גם כן מובילה בחדשנות, עם 9-10 חברות, תלוי איך מסתכלים על עולם של הפרמנטציה שפעילות בתחום. בתחום של פרמנטציה מדייקת, יש לנו שתי חברות, רימינג ואימג'נדרי, שתיהן עובדות על ייצור של חלבוני חלב, בעזרת הנדסה גנטית של חיידקים או שמרים, מיקרואורגניזמים שיהפכו בעצם לבית חרושת לייצור של חלבוני חלב. רימילק נמצאת כבר בשלב שהם גייסו כבר את סבב ה-A שלהם של 11 מיליון דולר, והקימו מעבדות בפארק המדע בנס ציונה. אימג'נדר, הם יוצאים חממה של The Kitchen, גם הם לפני שלב מתקדם לעבר גדילה. באותו תחום, בתחום של הביומאס פרמנטציה, יש לנו את צ'אנק ואת קינוקו שמתבססים על סוליד סטייט פרמנטיישן, כלומר, לא מצריכים שימוש בביו-ריאקטורים או פרמנטורים. צ'אנק עובדים על יצירה של נתח אולקאט של תחליף בשר מהצומח, קינוקו עובדים על פרמנטציה של פטריות ושימוש בעצם בבסיס או במצע של הפטריות. ברבל עובדים על פרמנטציה, שילוב של פרמנטציה למיקרואלג'י, למיקרואצות בעצם, כחומר גלם חדש לתעשיית תחליפי הבשר או חלב. The Mediterranean Food Lab
שהם דוגמה לחברה שקיבלה גרנט מ-GFI, למרות הם לא חוקרים באוניברסיטה, לצורך קידום המחקר שלהם לעבר תוספי טעם לשוק תחליפי הבשר, ואיפ שמבוססים את המוצרים שלהם לתחליפי בשר או לתעשיית החלבונים האלטרנטיביים משמרים. חברות תחת הקטגוריה של בשר מהצומח, אז יש לנו חברות שהן כבר בשלב יותר מתקדם, כמו Redefine Meat, Savory to Wonders. Wonders כבר חברה יוצאת של זובלובק, שכבר נמכרת בסופרים, אפשר למצוא את המוצרים שלה בישראל, ולעבר חדירה גם לשווקים בינלאומיים. Savory, שמשתמשים בטכנולוגיה של הדפסה תלת ממד, ליצירת המבורגרים מהצומח, וגם הם קרובים לשלב מסחרי ולהסכמים עם רשתות, רשתות של מסעדות, ו-Redefine Meat, שגם הם סיימו גיוס משמעותי בתחילת השנה, וגם הם מבססים את הטכנולוגיה שלהם על הדפסה תלת ממד, לצורך יצירת נתח שלם של תחליפי בשר. מספר חברות נוספות שבשלב קצת יותר מתקדם, כוללות אלפרדס, ריל בייט, מור פוד, פלנטיש, בתחום המתבקש של תחליפי דגים ופירות ים, שיש לו צורך ענק במוצרים בעולם. אין עדיין, לפי ניתוחים של GFI, מספיק מוצרים או חברות טובות שמתמקדות בעולם של דגים ותחליפים, ומידיאנד. התחום האחרון תחת החברות הוא תחום מוצרי החלב, תחליפי החלב והביצים. כאן יש לנו שתי חברות מעניינות בתחום של ingredients, צ'יקפי ואינובופו, שתיהן עובדות על חלבון חומוס. צ'יקפי בעצם מייצרת אייסולט של 90% חלבון חומוס במוצרים שלהם, שבאים לעבוד עוד תחליף לסויה או חלבון אפונה ליצירת מוצרים או בשרים או חלביים. לצורך העניין יש דוגמה יפה של שיתוף פעולה בין צ'יקפי ליור, שאתם גם כן רואים כאן במסך, שהם בעצם עובדים על תחליף ביצת עין. אינובו פרו, שנמצאים בשלב שאחרי גיוס כבר משמעותי של 18 מיליון דולר, גם הם כבר בשלב המסחרי של ייצור חלבון חומוס שהוא קונצנטרט 70%. בתחום תחליפי הביצים, אז יש לנו את זירו אג, שעובדים על תחליף ביצה, והם אחרי סבב גיוס משמעותי ולפני חדירה לשוק האמריקאי, ויו, שיצא לנו אפילו לטעום אותם היום, פה במשרדים שלנו, שעם פרוטוטייפ מאוד מתקדם לביצת העין. בתחום תחליפי החלב, אז יופיקס, שגם הם נמצאים בשלב מסחרי ומשווקים את היוגורט שלהם תחת הברנד אונלי, וחברה פורצת דרך נוספת, אלס, שמתמקדת בפורמולה לתינוקות על בסיס צומח, שבחרה לצאת לדרך דרך הבורסה הקנדית ומשווקת את המוצרים שלה בעיקר לשוק האמריקאי כרגע. מה שמאוד עוזר לאקוסיסטם בישראל לייצר חדשנות וליזמים בתחילת דרכם להביא את הידע שהם צברו אולי במוסדות האקדמיים לעבר הקמת חברות, זה הפעילות התומכת והפעילות של מה שאנחנו מכנים early stage programs, חממות ואקסלרטורים שמתמחים בתחום של פוטק ולאחרונה יותר ויותר בתחום של חלבונים אלטרנטיביים. שתי החממות הגדולות, The Kitchen Foodtech Hub ופרסטארט, שנתמכות על ידי חברות המזון הגדולות בארץ, שטראוס ותנובה. The Kitchen עם שותפים אסטרטגיים מהעולם שקולים את מונדלז, פפסיקו, ג'יבודן, דנונה, חממה שמספקת מימון שבין 650 אלף דולר למיליון דולר לסטארט-אפים שמגיעים לחממה. פרסטארט עם מודל דומה עם שותפים כגון טמפו, תנובה, פיניסטר ואוור קראוד, שגם הם פעילים מאוד בתחום של חלבונים אלטרנטיביים. The Kitchen כבר עם 6 חברות פורטפוליו בתחום הזה, חממות נוספות בתחום אי-נגב וטרדליין, גם הם עם שותפים אסטרטגיים, ושני אקסלרטורים שגם להם יש התמחות בתחום של פוטק וחלבונים אלטרנטיביים של IFF ושל חיל. אנחנו נעבור עכשיו לחלק של ההשקעות.
כדי להבין את המגמות של ההשקעות בעולם ובישראל. לפני שאנחנו צוללים להשקעות בישראל, אנחנו נסקר את ההשקעות ברמה הגלובלית. אני לא יודע אם נחשפתם כבר לנתונים שג'י-פיי שחררו לפני מספר שבועות, אבל שנת 2020 הייתה שנת C מבחינת גיוסי הון של סטארט-אפים בתחום החלבון האלטרנטיבי בעולם. אם ב-2019 בעצם הסכום שחברות החלבון האלטרנטיבי גייסו יותר ומשילש את עצמו, 3.1 מיליארד דולר ב-170 עסקאות, הסכום הגדול ביותר גויס במצטבר על ידי חברות של בשר או חלב מהצומח. החברות האלה כבר נמצאות רובן בשלב המסחרי, ולכן הגיוסים הם כבר של סבבים מתקדמים יותר, בסכומים גבוהים יותר. אחריהן חברות מתחום הפרמנטציה, שגייסו במצטבר כמעט 600 מיליון דולר, וחברות של בשר מתורבת, 366 מיליון דולר. נדבר כרגע על השקעות של התחום בישראל. מבחינת המובילות של ישראל לייצר חדשנות, אז ישראל ידועה כסטארט-אפ ניישן, והנתונים האלה רק מחזקים את ההשקעה של ישראל במחקר ופיתוח ובחדשנות. ישראל היא ראשונה בעולם מבחינת גיוס השקעות של VC פר קפיטה, עם 414 דולר פר קפיטה בגיוסי הון, לפני ארצות הברית, שוודיה, אנגליה, צרפת, גרמניה וסין. גם מבחינת השקעות ב-R&D, 100%, בעצם 100% של התל"ג, אז ישראל גם כן מובילה לפני קוריאה ושוויץ. חלק מהסכומים האלה מגיעים מתמיכה של רשות החדשנות במיזמים, וחלק מגיעים מהשוק הפרטי. אם אנחנו מסתכלים ספציפית על התחום של חלבונים אלטרנטיביים, אז אנחנו בעצם ניתחנו את השלוש שנים האחרונות, ובממוצע ניתחנו את הגידול בהשקעות. מה שקיבלנו שתחום החלבון האלטרנטיבי גדל בהשקעות בין 2018 ל-2020 בממוצע בגידול שנתי של 187%, הרבה הרבה לפני תעשיות ההייטק המובילות בישראל, כמו הסייבר והפינטק. אבל עדיין, בשיחות שלנו עם משקיעים, כדי להבין האם מדובר בבאז או בטרנד מסוים שכבר איחרנו את הרכבת, אז כמובן שלא, סכום ההשקעות הכולל בחלבון אלטרנטיבי עדיין קטן, קטן מאוד ביחס לגודל השוק הפוטנציאלי, וגם ביחס לתעשיות אחרות עתירות ידע. אם מסתכלים על תעשיית הפינטק, 1.7 מיליארד דולר, תחום החלבון האלטרנטיבי, סכום הגיוס הכולל הגיע בסך הכל ל-114 מיליון דולר, שזו אכן קפיצה מאוד מאוד גבוהה מ-2018, פי 8 הסכום שגויס ב-2020, מאשר הסכום שגויס ב-2018 בתחום של החלבון האלטרנטיבי. אם אנחנו נפרק את זה לטכנולוגיות השונות, אנחנו נראה שוב שהחברות תחליפים מהצומח גייסו את מרב ההון, 77 מיליון דולר, אחריהם חברות מתחום הפרמנטציה, 21, וחברות מתחום הבשר המתורבת, 16 מיליון דולר. אנחנו, במיפוי שלנו שעשינו כאן, אנחנו בעצם נקטנו בגישה קצת שונה, אנחנו ניתחנו גיוסי הון שמגיעים גם מהשוק הפרטי של קרנות הון סיכון, אבל גם ניתחנו גיוסי הון שמגיעים מהשוק, משוק ההון בעצם, מהבורסות, ואנחנו מיד נסביר למה בעצם בחרנו לעשות את זה. קצת לשים פרספקטיבה למה קורה בעולם בתחום של חלבונים אלטרנטיביים ולגיוסים הגדולים והמובילים בעולם. אז בתחום של תחליפים מהצומח, אימפסיבול פוד, הם הגיוס הגדול של השנה עם סיריס F בסכום של 500 מיליון דולר, בתחום של פרמנטציה, פרפקט דיי בסבב C גייסו 300 מיליון דולר, ובתחום הבשר המתורבת, ממפיס מיד גייסו 186 מיליון דולר בסבב B. זה כדי לסבר את האוזן לרמת הגיוסים,
הנדרשים מחברות שמכוונות גם על מודלים של B2C וסקל-אפ משמעותי להגיע לחברה גלובלית. בישראל, אז העסקאות המובילות בגיוסי הון ב-2020, בעצם הסכום המרבי שגויס על ידי חברה ישראלית, במקרה הזה מהבורסה הקנדית, היה של אלס נוטרישן של 30 מיליון דולר, אחרי מינובו פרו, סייבורית, מיטק ורימילק. סך הכל הגיוסים, אלס, גם הם עם הגיוס, עם סך הכל הגיוסים המובילים. חשוב לי לציין שאנחנו סכמנו פה את הגיוסים עד לסוף שנת 2020, לא כללנו את הגיוסים הגדולים שנעשו על ידי חברות FutureMeet ו-RedefineMeet בתחילת 21. וזה מביא אותי לשקף הבא, בעצם של עסקאות בולטות שנעשו ברבעון הראשון של 21, עסקה אחת של גיוס הון סבב משמעותי מ-FutureMeet של 26.75 מיליון דולר, וגיוס הון משמעותי נוסף בסבב A של RedefineMeet של 29 מיליון דולר. שתי החברות כבר מכוונות על גיוסים לצורך סקל-אפ והרחבת הפיתוח שלהם לפני חדירה לשוק. ניתוח מאוד מעניין שאולי מאוד ייחודי לשוק הישראלי. אם אנחנו בוחנים את 2018, אנחנו רואים שרוב הגיוסי הון, אולי בתעשייה מאוד צעירה, הגיעו בעיקר מהשוק הפרטי, מקרנות הון סיכון, מקורפרט VCs, גרנטים וחממות. ב-2020 התמונה היא כבר שונה. 47% מגיוסי ההון הגיעו בעצם מחברות שגייסו כסף בבורסה. אנחנו בחרנו להכניס את זה לניתוח שלנו, כי מאופי החברות ומהשלב המסחרי שלהם, זה די ברור שהגיוסי הון האלה הגיעו במטרה לממן פעילות של פיתוח וגדילה של החברה, ולא כמטרה של בעלי המניות לייצר אקזיט, ולכן מבחינתנו זה כסף שנכנס לתעשייה כדי לפתח חדשנות ולקדם את החברה לעבר מוצרים, ולכן בחרנו להכליל את הניתוח הזה בחישובים שלנו כדי להבין בעצם את הטרנדים. בעצם אם אנחנו ננסה להבין וננסה להסתכל על הסיבות לכך, אז קודם נבחן מי החברות שבחרו במסלול הזה, אז מספר סיבות, אולי הראשונה והחלוצה בדרך היא אלס, שבחרה לצאת ב-2018 לבורסה בטורונטו, סך הכל אלס גייסה קרוב ל-45 מיליון דולר מהבורסה בטורונטו, עם הנפקה מוצלחת. בבורסה תל אביב יש לנו חברות בתחום החלבון האלטרנטיבי, סייבורית, ביומילק, נקסטפרם ומיטק, שבחרו לצאת לבורסה כדי לגייס און לצורך גדילה ופיתוח. מיטק גם יצא לנסדק לפני מספר חודשים, בהנפקה שבה הם גייסו 22 מיליון דולר. ובנוסף לכל זה, כפלטפורמה אולי ליצירת חברות חדשות, יש לנו גם שותפיות מו"פ בישראל, יש היום כבר שלושה שותפויות מו"פ פיט בנוסף למילניום פודטק ולביומיט, שפעילות בתחום. ביומיט יש לה כבר שתי חברות פורטפוליו, מתחום של חלבון אלטרנטיבי, ריל בייט ומורפוד. כמובן עוד מקור מימון לחברות, כל חברה או הצוות המוביל שלה באסטרטגיה שלהם, מה יותר נכון לחברה אם לגייס את הכסף מהשוק הפרטי או מהשוק הציבורי. אם נסתכל על השוק הפרטי, אז אנחנו נראה שכבר 60% מהמשקיעים הם משקיעים זרים, קרנות הון סיכון זרות, 41% הן קרנות הון סיכון או לאו דווקא קרנות הון סיכון, חממות, גופים ממשלתיים שהשקיעו בסטארט-אפים הישראלים. אם ננסה לסכום את זה לפי מספר העסקאות ולא לפי סך הכל הסכום שהשקיעו, שפה מדובר קצת על סכומים שקשה להעריך, כי רוב החברות הן פרטיות והסכומים לא חשופים, אז רשות החדשנות היא מממנת או נתנה מימון שהוא non-diluted,
זאת אומרת, מימון שלא מצריך, לא לוקח אקוויטי מהחברה, מעל 7 חברות, חממת The Kitchen בבעלותה, 6 חברות פורטפוליו בתחום, שטראוס בתור השקעה ישירה לא דרך The Kitchen עם 3 חברות, מתחום המשקיעים הזרים, CPT Capital עם 7 חברות פורטפוליו ישראליות, EIT Food שנתמך על ידי האיחוד האירופאי עם 4, ויונוביס עם 4 חברות ישראליות בפורטפוליו שלהם. הדוח שלנו מספק עוד נתונים על כל המשקיעים שהשקיעו בחברות ישראליות זרים וישראלים, אתם מוזמנים להוריד אותו כדי להבין מי בעצם מתעניין בשוק הישראלי להשקעות בסטארט-אפים. בתחום של, אנחנו סיימנו כרגע עם ההשקעות, עוברים לדבר קצת על גודל השוק הישראלי. ישראל זה שוק קטן. ידוע לנו שרוב החברות שפעילות בישראל בתחומים זה חברות הסטארט-אפ, מסתכלות גם לשווקים הגדולים בעולם, אבל חשוב לנו גם להבין את המגמות בשוק הישראלי, כדי להבין גם את השוק הביתי שלנו, שלפעמים הוא שוק פיילוט לחברות, כן לשחרר את המוצרים בבית לפני שהן יוצאות לעולם. הנתונים גם חשובים למשקיעים להבין שהחברות פעילות בשוק ידידותי, ובכלל אנחנו נדבר קצת על המגמות בעולם, ניגע קצת בנתונים שמתייחסים גם לשוק האמריקאי כדי להבין את המגמות. מבחינת מי בעצם מובילים את השוק הזה קדימה, אז היום זה כבר ידוע שהאוכלוסייה הגדולה שהיא הצרכנית הגדולה בעולם של המוצרים האלה, מלבד הצמחונים והטבעוניים, הם הפלקסיטריאנס, המפחיתנים, שהם מעורכים היום בערך כ-30% מהאוכלוסייה במדינות מפותחות, גם בישראל, באנגליה מדברים כמעט על 40%, נורא, המספר משתנה כי ההגדרה הבסיסית של מפחיתנים היא יחסית פלואידית, אבל זה מתחבר מאוד גם עם נתון אחרון ששחררו Beyond Meat, ש-95% מהצרכנים שלהם, ומי שקונים את המוצרים שלהם, הם בעצם אוכלי בשר, לא צמחוניים ולא טבעוניים, אלא אנשים שמחפשים להפחית מכל אחד מסיבותיו, סביבתיות, בריאותיות, אידיאולוגיות וכדומה. וזה מביא אותנו על הגודל השוק הזה, התחזיות לגודל השוק של תחליפי הבשר חלב. אם אנחנו מסתכלים כרגע ספציפית על שוק הבשר, אז הערכות הן שהשוק הזה יתפוס ב10 שנים הקרובות, אם אנחנו מדברים על 20, בין 20-30 ל-20-35, לבין 10% משוק הבשר העולמי, בין 10 ל-23%, תלוי על איזה תחזית אנחנו מדברים, אם זה ברקליז או תחזית אחרת, זאת אומרת שזה שוק עולמי בין 85 מיליארד דולר ב-2030, עד לתחזיות יותר אופטימיות שמדברות, על 370 מיליארד דולר עד 2035, תלוי גם כמה מהר טכנולוגיות כמו בשר מתורבת יגיעו לשוק מבחינת היכולת שלהם to scale וגם מבחינת רגולציה. כולנו עדים כבר לסינגפור שמאוד מתקדמת עם רגולציה וכבר אישרה בשר מתורבת, ולחברת ג'אסט שכבר מוכרת במסעדות צ'יקן נאגטס מתורבתים. הנתונים ש-GFI ניתחה של השוק הגלובלי, אנחנו, אם דיברנו על תחזיות ל-2030 של 80, מעל 80 מיליארד דולר, אנחנו כבר ב-2020, נתונים ש-GFI ניתחה של יורו מוניטור, מצביעים על זה שב-2020 השוק הזה כבר עומד על 21 מיליארד דולר, יש הרבה יותר מוצרים טובים היום של תחליפי חלב, כמעט 17 מיליארד דולר, תחליפי בשר עם 4.6 מיליארד דולר, שוק עולמי, ועכשיו אנחנו נדבר קצת על המספרים של ישראל ושל השוק האמריקאי. ניתוח שלנו של הנתונים מסטורנקס בהפחתה של הצריכה של קורונה מעידים על כך שהצריכה בישראל של מוצרים מהצומח עלתה פי 13 יותר מהצריכה של הישראלים של מוצרים מן החי.
ואם נפרק את זה לסוגי המוצרים, קודם נדבר, סליחה, על גודל השוק. מבחינת גודל השוק ב-2020, השוק בישראל עמד על 220 מיליון דולר. סליחה שאנחנו מדברים בדולרים, פשוט GFI ארגון גלובלי, וחלק מהמטרות שלנו זה גם לחשוף את הנתונים הישראלים לעולם, ולכן הכל אומר פה לדולר אמריקאי. מבחינת הקטגוריות, אז אנחנו רואים פה צמיחה של מוצרים מהצומח, לעומת צריכה של מוצרים מן החי. פה לא הורדנו בעצם את ההשפעה של הקורונה. הערכות שלנו שהצריכה בזמן 2020, בזמן הקורונה, הצריכה הביתית עלתה בין 8-9%, אנשים לא הלכו לעבודה, עבדו מהבית, לא היו מסעדות, ולכן קנו יותר בסופרים. ולכן אם אנחנו מסתכלים לדוגמה על שוק החלב, אז אנחנו רואים כנראה שהשוק החלב הוא בסטגנציה, לא הייתה פה צמיחה משמעותית אם אנחנו ננקה את ההשפעה של הקורונה ב-2020. כמובן שמדובר פה על צמיחה של 2020 לעומת 2019. תחליפי הבשר צמחו ב-58% לעומת בשר ב-11%, תחליפי החלב ב-36% לעומת חלב 8%, יוגורט 32% לעומת 6% וגבינה 18% לעומת 8%. בואו נסתכל על הנתונים האלה כרגע מהשוק האמריקאי. אז בסוף אנחנו רואים מגמות מאוד דומות למרות גודל השוק העצום של ארצות הברית. תחליפי הבשר בארצות הברית צמחו ב-72% לעומת שוק הבשר שצמח ב-24%, גם כן פה השפעה ניכרת של צריכה מוגברת ביתית בעקבות הקורונה. אנחנו עדים לכך, לדוגמה, שבארצות הברית יש הרבה יותר הזדמנויות כרגע לתחליפי ביצים בסופרים מאשר שיש בישראל, ושם בכלל רואים התפוצצות מבחינת אחוזי הצמיחה. עדיין מדובר אבל בשוק יחסית קטן מבחינת דולרים. תחליפי החלב בארצות הברית צמחו ב-27% לעומת 9% של חלב. עוד נתונים על השוק האמריקאי, באמת נתונים מדהימים שאפשר למצוא באתר שלנו, באתר של gfi.org, לא האתר הישראלי, האתר האמריקאי. מי שמעניין אותו לנתח את הנתונים האלה, אם אתם סטארט-אפ, משקיעים, להבין יותר את השוק, אז אין סוף מידע מוזמנים להציץ. להיכנס קצת יותר לפרטים לתוך הצריכה בשוק הישראלי, תחת התת-קטגוריות, אז בתחליפי הבשר, אם אנחנו נסתכל על הטופו, אנחנו נראה שהטופו צמח ב-64%, צמיחה מאוד גדולה, וזה בעיקר להערכתנו מגיע מהכניסה של חברות המזון הגדולות לטופו, אם ניקח לדוגמה את תנובה עם הקו של האלטרנטיב, שבעצם הנגיש במדף לצד מוצרי החלב את הטופו בכל סופר שליד הבית, ומכאן צמיחה מאוד גדולה במוצרים. אם אנחנו משווים לשנייה לשוק האמריקאי, אז בשוק האמריקאי אנחנו רואים דווקא מגמה הפוכה. אנחנו רואים שהמוצרי הבשר שבאים לחכות את תחליפי הבשר, שבאים לעשות ביומימיקרי, מוצרים אנלוגיים אולי להמבורגר, קציצות וכדומה, צומחים הרבה יותר מהר מהמוצרים שאנחנו מכנים אותם plant-based 1.0. וזה בעצם מגיע בעצם הרכישה של צרכנים שהם מפחיתנים, שהם מחפשים מוצרים שיותר דומים למקור, גם טעם, טקסטורה ונוחות שימוש ובישול. ובהחלט זה מצביע גם כן פה על צמיחה מאוד גדולה בישראל של 58% בתחום של תחליפי הבשר המתקדמים. אנחנו רואים למשל שצמיחה בשניצלים הצמחיים היא הרבה יותר נמוכה. זה אכן שוק יותר גדול בדולרים, הרבה אולי בזכות העולם של הפרווה בישראל, אבל מבחינת צמיחה של השוק יותר נמוכה. מבחינת תחליפי החלב, אז אנחנו רואים שתחליפים שהם נונסוי, כמו שיבולת שועל, שקדים וכדומה, עם צמיחה של 55%,
מוצרים שמבוססים סויה צמיחה של 25% וחלב סויה 23%. השוואה נוספת שיש לנו מהשוק האמריקאי זה אחוז סך התחליפים מגודל השוק. אז מבחינת תחליפי החלב, אז תחליפי החלב בארצות הברית היום מהווים 15% מסך שוק החלב. זה אומר שזה נמצא כמעט בכל בית שלישי, עם קניות חוזרות. וזה שם, אם אנחנו נשווה את זה כרגע לתחליפי הבצר, שעדיין נמצאים מאחורה מבחינת חדירה לשוק, אז תחליפי הבשר היום הם 1.4% משוק הבשר בארצות הברית, וזה אומר שאם יגיעו מוצרים טובים לשוק במחיר שיותר קרוב למוצרי הבשר, אז יש פה הזדמנות עסקית של 14 מיליארד דולר לשוק האמריקאי בלבד. אם אנחנו נסתכל על אותה השוואה לשוק הישראלי, אז כבר היום בשנת 2020 שוק תחליפי החלב הוא 13% מסך שוק החלב, ואם אנחנו מסתכלים על שוק תחליפי הבשר, אז הוא 3% מסך שוק הבשר בישראל, שמעורך כרגע בסביבות ה-1.3 מיליארד דולר. בזה סיימנו בעצם את הסקירה שלנו על העולם העסקי, שהתמקד בסיקור של החברות, השקעות ונתוני שוק. אנחנו ניתן סקירה קצרה על השוק האקדמי מחקרי, ממשל, ואז נשאיר זמן גם לשאלות. אז מיפוי ש-GFI עשו לעולם המחקרי והאקדמי, אנחנו מצאנו שיש כמעט 30 מעבדות עם מחקרים ישירים שנוגעים בחלבון האלטרנטיבי בכל המוסדות המובילים בישראל, וכמעט 300 מעבדות, אולי אפילו יותר, עם מחקרים שמשיקים ותורמים לתחום בדרך ישירה או עקיפה. כמובן שכל המחקרים שאנחנו מייצרים הם אופן סורס וחשופים לכולם למען קידום התחום. אנחנו מפרסמים את כל המחקרים שלנו ואת כל הדייטאבייסים שלנו באתר. אם נסתכל יותר ספציפית על המחקרים הישירים שקיימים בישראל, אז חילקנו אותם למחקרים שמתמקדים בתחליפים מהצומח, פרמנטציה ובשר מתורבת. GFI מממנים היום 7 מחקרים, ובשנה הקרובה כנראה יותר. אנחנו נחלק השנה גלובלית 5 מיליון דולר למחקרים שאנחנו זיהינו כחשובים לפריצת דרך בתחום, מתוכם גם הוגשו לא מעט בקשות ישראליות. היום אנחנו מממנים מחקרים לדוקטור אופיר בנימין שיושב בתל חי, יואב לבנה מהטכניון, עודד שוסייב, מחקרים שבתחום פורצים דרך בעולם של חלבון מהצומח, חוקרים מובילים בישראל גם קיימים בעולם של הפרמנטציה, חלקם גם קו-פאונדרים או יועצים לחברות בתחום, ורשימה של מעבדות שמובילות מחקר כמובן גם בבשר מתורבת, שמייצרים בעצם את הקדמה ואת ההובלה של ישראל בתחום, פרופסור יעקב נחמיאס, קו-פאונדר גם בפיוטשר מיט, יפתח נחמן, מרסל מחלוף, שולמית לבנברג, חלקם גם עם מימון ממענקים ישירים של GFI. אני מחזיר את המצגת לניר שיסקר את תחום הפעילות שלנו בתחום הממשל. אולי תודה אביב. אז בעולם הממשלתי, שוב, הרבה תכונה בכל מה שקשור לחלבון אלטרנטיבי. אם אתה יכול לתת קליק, אז בעצם אנחנו נזכור את מה אנחנו עושים עם הממשלה. אז בעצם GFI נכנסה לשוק לפני שנתיים ברגית, ביחד עם חברת הייעוץ טאסק. בריאיינו עשרות מומחים מהאקוסיסטם הישראלי, חלקכם אפילו כאן איתנו היום, ואני שמח לראות. ובעצם ניסינו לנתח מהם הדברים המשמעותיים שבהם ישנם חסמים ופערים באקוסיסטם הישראלי, שבהם פעילות ממשלתית יכולה באופן אפקטיבי להזיז את המחל. הגענו לשלושה תחומים עיקריים. אחד, כל העולם של המחקר, כמו שאמרנו בהתחלה, בלי מחקר מדעי בסיסי, יישומי, אין אפשרות לקדם חלבון אלטרנטיבי שישנה את המציאות בשוק,
בישראל אנחנו לא רואים מספיק מימון למחקר, לא רואים מספיק תשתית, וגם האמת, אנחנו רוצים לראות עוד ועוד חוקרים, מובילים, נכנסים לתחום. אז זה תחום אחד. תחום שני זה כל העולם של התשתית. יש אתגר בישראל, תשתיתי, הוא בא לידי ביטוי בין היתר בעובדה שיש פה חוקרים וסטארט-אפים, שבאיזשהו שלב נתקלים במחסום שבו הם לא יכולים להמשיך ולפתח את החברה או את המוצר, לדוגמה בעולמות הבשר מהצומח, כולנו או חלק גדול מאיתנו כבר יודעים שיש מחסום ומחסור בישראל בציוד לביצוע פעולות בתחום האקסטרוזיה הרטובה, High Moisture Extrusion, כנ"ל יש לנו אתגרים גדולים מאוד בעולמות הסקייל-אפ של הפרמנטציה, במעבר מהסקייל המעבדתי לסקייל של ייצור, ובשר מתורבת מן הסתם, זו תשתית שעדיין לא קיימת, אז זה באמת מכשול גדול שני. והנושא השלישי זה כל עולם הרגולציה, שבעצם השקענו, כמדינה אני מדבר, לקחנו המון סיכון, המימון של מחקר, תשתית, סטארט-אפים, מימון ממשלתי, חסר תקדים, אם אני חושב, בתמיכה של רשות החדשנות ורשויות ממשלתיות אחרות, ובסופו של דבר הסטארט-אפים האלה לא יכולים להשיק את המוצרים שלהם בשוק הישראלי, בגלל שהרגולציה לא מאפשרת להם. היום אנחנו רואים שהרגולטור הישראלי נאלץ לרוב להסתמך על רגולציה משווקים אחרים, ארצות הברית, האיחוד האירופי ואחרים, בשביל לאשר מזונות חדשים, לא חובה, יש גם מסלולים אחרים, אבל זה בדרך כלל מה שקורה, ואין לנו בינתיים ככל הנראה את היכולת לעשות רגולציה עצמאית של אותם מזונות חדשים מורכבים שמפותחים בישראל, ולכן חברות לא מעטות לוטשות עיניים כדי להשיק את המוצרים שלהם מחוץ לישראל. זה בעייתי, אנחנו רוצים לאפשר לישראל להישאר האב של חדשנות לאורך זמן, אנחנו חייבים לאפשר לחברות האלה להשיק את המוצרים שלהם כאן בארץ, כדי לשמור אותם ואת מרכזי המחקר והפיתוח שלהם פה בישראל. כדי לפתור את שלושת החסמים האלה ועוד רבים ואחרים, לשמחתנו הצלחנו לרתום לא מעט גורמים בתוך הממשלה, בראש ובראשונה משרד ראש הממשלה, שמסייע לנו לתכלל את הפעילות המורכבת הזאת, התכנס בתחילת השנה שולחן עגול, שבו כל השחקנים הממשלתיים דנו באיך הם רואים את התחום, איך הם רוצים לקדם אותו, ובעצם יש וקטורים שפועלים כבר היום, חלקם בפעילות ממשית, חלקם עדיין בעבודת מטה של מיפוי הפעילות, ממשרד החקלאות, הגנת הסביבה, משרד הבריאות, משרד המדע, משרד הכלכלה כמובן, המל"ג, רשות החדשנות כמובן מובילה בגאון את התחום ואחרים, אז בהחלט הרבה עניין ממשלתי, אבל יש צורך אדיר בפעילות ממשלתית כמה שיותר קרוב כדי שנשמר את המובילות שלנו, ואני מאוד מקווה שלא בדקתי את הטלפון לאחרונה, אבל במידה ויש ממשלה חדשה, אז היא תדע לשים את זה בראש סדר עדיפויות. אם אתם רוצים ללמוד עוד על התחום, אז אפשר למצוא המון מידע מקצועי, יעיל, באתר שלנו, ב-gfi.org.il, זה האתר הישראלי, תמצאו שם את הדוחות שלנו שמדברים כאן על השוק הישראלי, מדריך ליזמים שהכנו לכם, ליזמים הישראלים שרוצים להיכנס לתחום, לוח משרות שמתעדכן באופן תדיר, ואנחנו רואים שם אלפי כניסות בכל חודש, עם עשרות משרות חדשות שעולות בתחום, גם אם אתם רוצים לפרסם משרה, יש שם כפתור צהוב קטן למטה שאפשר להוסיף בו משרה, מאגר חברות, מופיע באתר שלנו, מאגר חברות ישראלי, את כל הטוב הזה אפשר למצוא גם ברמה הגלובלית באתר העולמי שלנו, פשוט תורידו את ה-IL מהכתובת של האתר, שפע אדיר של מידע באתר החדש שלנו, יחסית חדש אם אתם לא מכירים, עם סקירות מדעיות וטכנולוגיות ועסקיות כמובן, ושל תחומי הפוליסי מסביב לעולם, שווה מאוד לשוטט שם אם אתם עוד לא מכירים. זה לסיים ולהגיד תודה ולהכיר לכם את הצוות הנפלא שלנו שמלבד אביב כולל את אלה שמנהלת את כל הוקטור של הפעילות עם הממשלה בארץ ובעולם, אור שמנהלת את כל האופריישנס, דוקטור תום בן אריאל, מדען ראשי אחד תחום הבשר מתורבת ומעביר את הקורסים שלנו באקדמיות השונות, תל אביב, העברית, בן גוריון, דוקטור מיכל אלפרט, המומחית שלנו לפרמנטציה ומנהלת קשרי אקדמיה, הדס קרשאי, מנהלת השיווק שלנו, אילה אלפרט שהצטרפה לאחרונה, ואני מקווה עוד רבים וטובים שיצטרפו בהמשך, מוזמנים לפנות אל כולנו בכל שאלה, השירותים שלנו לראות השלום במייל שלנו, israel@gfi.org, וכאן בעצם אנחנו נשמח להתחיל ולענות השאלות, אין כל כך שאלות בכפתור ה-Q&A, אז או שהיינו ממש ברורים, או ש...
עכשיו זה הזמן, אז אנחנו כאן בזמן הקרוב, ובואו ננסה לראות. האם הנושא של תשתית שואלת, מאיה, הוא חסם ספציפי לישראל? הוא ספציפי לישראל במובן הזה שאנחנו מדינת אי, והיום על אירופה, גם באסיה לפעמים, שאין אליהם נגישות ליזמים ישראלים ולחוקרים ישראלים, ובימים שהם ימי שגרה, אנחנו רואים הרבה מאוד מקרים של או פעילות מחקרית מופית, שפשוט לא קורית. למשל, תסתכלו על כל העולם של ה-High Moisture Extrusion, ה-Golden Standard של תחום הבשר מהצומח, איתו מייצרים את המוצרים של Impossible ושל Beyond ואחרים. אין בכלל יזמות ישראלית שמתבססת על הטכנולוגיה הזאת, למרות שהיא ה-Golden Standard, אלא אנחנו הולכים מסביב. הסיבה היא מאוד פשוטה, אין תשתית, ואם הייתה, אז היינו מבצעים שם המחקר וניגשים לחומרי גלם חדשים אולי, משפרים את הטכנולוגיה הזאת, אז זאת צעד התשתית שאנחנו חייבים לגבר עליו, כנ"ל בעולמות הפרמנטציה המדייקת, אנחנו רוצים לראות תשתית שתאפשר את זה. יש בישראל כל כך הרבה נכסים של ידע ומחקר שיאפשרו לנו לעשות שם פריצות דרך משמעותיות, גם החיבור לתעשייה הישראלית לאפשר את זה, תשתית עדיין אין ואנחנו עובדים על זה, אז או שמחקר ויזמות לא מתקדמים עם תשתית, או שאנחנו רואים הרבה מאוד אנשים שחיים על הקו לאירופה ולארצות הברית, או הם או חומרי הגלם שלהם, או שלצערנו אנחנו רואים הרבה מאוד חברות שבוחרות לעזוב את ישראל ולעבור לארצות הברית, לאירופה, גם לאסיה ראינו כמה, סינגפור, תאילנד נמצאות עכשיו חזק על המפה, בגלל בין היתר הנושא של התשתית שהוא אקוטי לדעתנו. הקלטה של הוובינר תעלה, אני הדס אני מאמין, על היוטיוב שלנו. אנחנו נשלח לכל מי שנרשם לוובינר את ההקלטה, יהיה ניתן גם לקבל את המצגת. לגבי אישורים רגולטוריים הנדרשים, שואלת שולמית, לתחום הפלן בייס. אז אישורים רגולטוריים נדרשים במידה והחברה מפתחת מזון שהוא מזון חדש, נובל פוד. אם המזון לא הוגדר כנובל פוד, אז הוא לא מצריך אישורים רגולטוריים. האישורים הרגולטוריים הם גם שונים בין הטריטוריות, אם מדובר על משרד הבריאות הישראלי, האיחוד האירופאי, ארצות הברית, אסיה, כל שוק יש לו את האישור הרגולטורי שלו. לגבי ההבדל בין ביונד לאימפסיבול פוד, ב-Impossible Foods, ביונד מבססים את התחליף בשר שלהם על חלבון אפונה. Impossible מבססים את התחליף שלהם על חלבון סויה, אבל יש להם שדרוג מסוים שמגיע מעולם של, אנחנו נגענו בזה קצת, פרמנטציה מדייקת. הם בעצם מייצרים מולקולת המוגלובין הים, שבעצם מביאה, נותנת לקציצה שלהם טעם, יותר קרוב לבשר וצבע, ולצורך המולקולה הזאת הם היו נדרשים בעצם לאישור רגולטורי. יש לך, אתה רוצה להוסיף משהו? אז אתה יכול לקחת את השאלה הבאה. רגע, רגע. אוקיי, נהדר. אנחנו פשוט פה באותו חדר ומשחקים עם המיוטים כדי שלא ליצרום לכם באוזניים. באמת שהמון שאלות טובות. שאלה לגבי השוק הסיני ממתן, האם הוא יעד אסטרטגי טוב לסטארט-אפים בתחום? וואו, איזה שאלה. קודם כל מבחינת, כמובן שסיני מעצמה. גם מבחינת צריכה, אנחנו רואים שהגידול הכי גדול בעולם, קצב הגידול המשמעותי ביותר בתחומי הבשר, וכפועל יוצא מכך גם בתחום התחליפי הבשר, הוא באסיה, בסין. אנחנו רואים הרבה מאוד הזדמנויות לכניסה לשוק הזה, וגם יכולים לחבר, יש ל-GFI, ארגון שותף שנקרא GFIC, חברת ייעוץ שהקמנו בסין, פשוט בסין יש הגבלות הפעילות של ארגונים ללא מטרות רווח, אנחנו נשמח להפנות אתכם אליהם, יש להם דוחות על השוק הסיני, בהחלט הזדמנות מאוד משמעותית לחדירה לשוק, אם כי צריך לקחת כמובן בחשבון שאנחנו מדברים על מזון, שהוא נושא שהוא מאוד תרבותי ולוקלי, ואני חושב שהיזמות הישראלית הרבה פעמים מכוונת לצריכת מזון מערבית, ולכן, כשאנחנו נכנסים ליזמות שמכוונת לשווקים שאנחנו פחות מכירים, אני גם לא כל כך חושב שאנחנו מכירים כזה טוב, כמו שאנחנו חושבים את התרבות הצריכה של מזון המערבית, בטח ובטח כשאנחנו חושבים על ללכת לשוק הסיני או שווקים אחרים באסיה, אנחנו צריכים לעשות
הרבה מאוד למידה ולמצוא את השותפויות הנכונות שאפשרו לנו לעשות מופ מותאם לשוק המטרה. הרבה מאוד מידע על זה יש כאמור באתר של GFIC. אולי נעלה עכשיו על עוד שאלה, נושאים של האם ישנם אתגרים בתחום חומרי הגלם בקרב חברות הפרמנטציה וה-cultivated meat, הבשר המתורבת. חד משמעית, בעצם היום אם אנחנו מסתכלים על תחום הבשר המתורבת, אנחנו הפצנו לפני כמה חודשים מחקר טכנו-כלכלי שערכנו באמצעות חברת CE Delft באירופה, ובו ניתחנו באמצעות מידע שקיבלנו גם מממשלת סינגפור, גם מכ-20 חברות בשר מתורבת מסביב לעולם, את המבנה הטכנו-כלכלי של הבשר, בין היתר קיבלנו סיוע נהדר מחברת סופרמיט, ותודה להם על כך. אנחנו מגלים שבעצם 90% מהעלות מגיעה מהמדיום, אותם חומרים שהתאים צריכים לצרוך כדי להמשיך את הפעילות הביולוגית שלהם ולגדול ולהשתכפל, ובתוך אותם חומרי מדיום, מה שבעצם מדמה את הדם שמאפשר את התזונה של התאים, עיקר העלות מגיעה מה-growth factors, שגם אותם צריך לייצר, אפשר לייצר אותם במצעים של פרמנטציה, אתגר נורא גדול של כל תחום הבשר המתורבת, אבל אני חושב שגם הפרמנטציה זה העובדה שהרבה מאוד חומרי גלם מיוצרים בפארמה סקייל, על ידי חברות פארמה ואחרות, ואלה הם סטנדרטים שהם לאו דווקא מחויבים לתעשיית המזון, ואם אנחנו רוצים להגיע לפרייס פריטי, למצב שבו בשר עולה מחיר דומה, בין אם הוא מגיע מבעלי החיים, או אם הוא מגיע מבשר מתורבת בתחליפים אחרים, אנחנו חייבים לתקוף באופן נורא משמעותי את כל תחום חומרי הגלם. לפי אותו מחקר של GFI, אנחנו נגיע ב-CE Delft, אנחנו נגיע למצב של price parity בסביבות שנת 2030, שאז מחיר חומר הגלם הבשרי, או בעצם התוצר של תעשיית הבשר המתורבת בשערי המפעל, יהיה זהה למחיר שאנחנו מקבלים היום מתעשיית המזון מהחי. כמובן שמשם והלאה במחיר יש הרבה מאוד שיקולים גם שיווקיים שיכולים להשפיע, זו היא לכל הפחות הערכה שלנו עכשיו. אביב, אתה רוצה את השאלה הבאה? אני רק יוסיף, בקשר לשאלה מקודם שנשאלתה על סין, אז חשוב למי שמחפש את הנתונים לחפש GFI APAC ולא GFI China. הם למעשה פרסמו בלוג מאוד מאוד מעניין, ממש בשבועות האחרונים, שממש מדריך סטארט-אפים שמעוניינים להיכנס לשוק הסיני, מה הם צריכים לשים לב, לאיזה טרנדים ואיזה ניתוחים כדאי להם לשים לב לגבי השוק הסיני. אני אקח שאלה פה מהצ'אט שלא לא הגיע ל-questions and answers, ומה עמדתכם בנוגע למוצרים היברידים כצעד ביניים. מוצרים היברידים כצעד ביניים יכולים להגיע בשתי צורות, או שחלבון מהצומח עם בשר מתורבת, מה שכבר קיים כיום גם במוצר של ג'אסט ששחררו לשוק, וכנראה זו תהיה האסטרטגיה של רוב חברות הבשר המתורבת בשביל להגיע ליצור שהוא בסקל המתאים וגם במחיר המתאים. לגבי שילוב של אולי בשר מתורבת עם בשר אמיתי או בשר מהצומח, אם תחליף מהצומח עם בשר אמיתי, אז הייתה דוגמה אחת לכך של טייסון פוד ששחררה קו מוצרים כזה ובסוף סגרה אותו. לי קשה להעריך עם זה כי המוצר לא היה טוב וכי הוא לא הצליח מבחינה מסחרית, אבל יש נכונות בשוק להגיע למוצרים היברידיים מכיוונים שונים. ואני אקח עוד שאלה של דנה פה מה-Q&A, האם GFI עוסקת גם במחקרי התנהגות צרכנים? כן, GFI ארצות הברית מובילה את הנושא הזה, יש הרבה מאוד דאטה גם בעולם של התנהגות צרכנים, מהכיוון של איפה למקם את המוצרים במדף בסופר, מה העדפות הצרכניות, מה משפיע על הבחירות שלהם, איזה דורות, דור מילניום, הרגלי צריכה וכדומה, הכל נמצא באתר שלנו. אוקיי, קודם כל אביטל, תודה להערה, אנחנו נבדוק את זה. בואו נראה. גלקסי שואל, האם יש חברות או חוקרים שעוסקים בניהול סיכונים וניתור חומרים מסוכנים
במוצרי חלבון אלטרנטיבי וחלבון מהחי. כל התחום של הרגולציה ובטיחות מזון הוא מאוד מעניין. אני לא בטוח שאני יודע לתת תשובה בשלוף. כמובן יש את שר שנותנים הרבה ייעוץ בתחום הזה בארץ. מוזמנים לשלוח לנו מייל עם השאלה הזאת לישראל, או כל שאלה אחרת, israel@gfi.org, ואנחנו נשתדל להכווין אתכם לגורמים הרלוונטיים. דין אומר תודה לוובינר, תודה שהגעת. האם קיים איגוד חברות שמנסות להתאחד כלכלית? בישראל זה לא קיים, בארצות הברית ובאירופה כן יש איגודים שעוזרים לאקוסיסטם לתקשר, בייחוד עם הרגולטור, בייחוד בהקשרים של לייבלינג, אותן תוויות מזון, של האם אפשר או אי אפשר לקרוא לבשר מהצומח בשר בתווית. למשל, היום בישראל אם אנחנו קונים חלב סויה, אז כתוב על האריזה משקה סויה, אז אלה צרות שהן, החברות נתקלות בהן בחול, בישראל יש פחות שיח בנושא הזה, ובהחלט יכול להיות שיש לכך מקום. איזה עוד שאלות היו לנו פה? מה לדעתכם הכאב הכי גדול של חברות המזון הגדולות, ולמה הם הצטרכו את שחקני המזון החדש? אני רואה את אביב מחייך, אז אני אגיד במילה ואני אתן לך. בסופו של דבר חברות הן פועלות להשאת רווחים, אנחנו רואים למשל בתחום החלב, בעשור האחרון סטגנציה, אין גידול בעולם החלב הניגר, ובעצם החברות האלה מחפשות מקומות שבהן יכולות לצמוח. מנוע הצמיחה העיקרי היום של חברות המזון, או לא יודע אם עיקרי, אבל אחד הבולטים בהם והמבטיחים שבהם תחום החלבון האלטרנטיבי, זה בהחלט האינסנטיב המוביל לשמחתנו. תחום החלבון האלטרנטיבי הוא לא רק מקדם תעשיית מזון ברת קיימה ומפחית את הסיכונים הבריאותיים וכמובן מסייע לבעלי החיים, אלא לשמחתנו הרבה הוא גם מאוד מאוד רווחי ומבטיח בשלב הזה. מעבר לזה, אני חושב שממשלות, חברות גדולות, מגלות יותר ויותר את העולם של האחריות התאגידית, ורוצים לייצר פה עולם טוב יותר עבורנו, עבור הילדים שלנו, ובעולם שבו התודעה למשבר האקלים הולכת וצומחת בצורה כל כך מהירה, ברור לכולם שהתעשייה חייבת ללכת לכיוון הזה. ממשל ביידן מוביל את התחום הזה, ואני בטוח שרגולציה עולמית גם תגיע לשם, לכן ברור שזה העתיד, ולחברות המזון הישראליות יש יתרון אדיר, אדיר ממש, בכך שהן יושבות בישראל. אם עד היום אנחנו היינו בסופו של דבר כתעשייה ישראלית, תעשייה שהיא יחסית לואו-טק, אמנם מעסיקה 60 אלף עובדים, אבל מייצאת רק 5% מהתוצר שלה, פתאום קרה הנס הזה לתעשיית המזון הישראלית, או חלק גדול ממנה הוא כמובן בזכותה ובזכות התעשיינים שקידמו פה את עולם החדשנות, והפכנו להאב של פודטק, וספציפית בחלבון אלטרנטיבי. אז בהחלט יש הזדמנות לתעשייה לשנות מיינדסט, ולהבין שמלבד ייצור בשוק הצריכה המקומי הישראלי, ושיפור שלהם מבחינת פוזיציה בשרשרת הייצור, יש לנו גם הזדמנות להפוך להיות יצואנים לעולם, לא רק של מוצרי גלם, של מוצרים מוגמרים, כמו שאנחנו רואים חברות כמו תנובה שמייצות, שחתמה על הסכם למשל של ייצוא לדובאי, ויופיקס מייצאת מוצרים לאנגליה ומשהו משהו לארצות הברית, לא רק מוצרים מוגמרים, אלא גם חומרי גלם מתקדמים, לפתח פה תעשייה עתירת ידע, שהתרומה שלה לתוצר תהיה מאוד משמעותית, נוכל לשלח גם חומרים מתקדמים, גם כמובן ליהנות מהשילוח של ה-IP, לבנות פה סקטור של שירותים שבדומה לעולם העולם הביטחוני, עולם תעשיות המים, העולם החקלאי, פתאום יקום פה סקטור שלם בישראל של מתן שירותים של תכנון, הקמה, ייעוץ של מפעלים בתעשיות מסביב לעולם. כל הדבר הזה ביחד ייצור לנו פה ערך אסטרטגי, דיפלומטי, מאוד משמעותי לישראל, יהיה לנו את הנכס הזה שהוא, שבו היום מי שייצר את החיסון לקורונה, איזה נכס אסטרטגי זה, יכול להיות שלנו יש פה, לא יכול להיות, לדעתי די בטוח, שבידע שאנחנו מפתחים פה, באקוסיסטם הישראלי על חלבון אלטרנטיבי, יהיה לישראל כמדינה, וגם לתעשייה הישראלית, נכס אסטרטגי מאוד מאוד משמעותי. כמו שאמרתי אביב, אני אענה בקצרה, ואז אני אעביר לך, אז תשבוק, תורך. אין לי מה להוסיף, תשובה מלאה, מסכים עם כל מילה. עוד שאלה, האם לדעת,
רגע, לא, איפה זה ברח לי? נראה לי מחקת את השאלה הלא נכונה. אבל אני זוכר אותה, הייתה פה שאלה שמתייחסת, האם יש מקום לעובדי הייטק בתעשייה הזאת, או שמחפשים רק עובדים מתעשיית המזון? אז בהחלט יש מקום לעובדי הייטק מהתעשייה הזאת. אין הרבה כיום מקום אולי למהנדסי תוכנה. למרות שגם זה כנראה ישתנה בעתיד הקרוב, עם כניסה של AI למערכות האלה, אם אנחנו מדברים על ביו-ריאקטורים ופרמנטורים בתחום של בשר מתורבד ופרמנטציה, והצורך בעצם לייעל את המערכת, לייצר אוטומטיות במערכת שתדע גם להוזיל עלויות ולייצר יילד יותר גבוה, אז כמובן שיש פה צורך במהנדסים טובים מכל התחומים, וגם יש הרבה ממשק היום לתעשייה של הדפסות תלת ממד, ולמהנדסים שמגיעים מהתעשייה הזאת, ולכן יש הרבה סינרגיה עולם, בין עולם הפוטק והחלבון האלטרנטיבי, גם לעולם של, עולם הייטק ועולם שעתיר ידע. נראה לי שאלה כל השאלות. אקסטרודר, מתי יגיע לישראל? אנחנו בהחלט, שאלה מיוספה, אנחנו בהחלט, GFI בהחלט עובדת לקדם. יש עוד גופים בישראל שעובדים לקדם את זה, פרטיים ואקדמיים. אתה רוצה אתה לפרט יותר, אם ידוע לך בתחום? אנחנו לא יודעים להגיד כמובן תאריך או, או יעד לעניין, אבל זה בהחלט בטודו ליסט. אני מתי בדיוק? כן. אני מתי בדיוק? טוב, שאלה אחרונה, וכאמור מוזמנים בכיף להעביר לנו שאלות דרך המייל שלנו. אגב, גם באתר אפשר להירשם לניוזלטר שלנו ולקבל כל חודש את ההזדמנויות השונות למימון, משרות, חדשות מובילות, קולות קוראים וכולי. לגבי מוצרים היברידיים, אז קודם כל צריך ליישר פה קו מבחינה טרמינולוגית, כמו בהרבה דברים בתחום שלנו, למה אנחנו מתכוונים שאנחנו מדברים על היברידי, יש כאלה שמדברים על שילוב של בשר מתורבת עם בשר מהצומח, ויש כאלה שמשתמשים בזה לתאר בשר מהחי, שילוב שלו במוצרים עם נתח משמעותי של מוצרים תחליפיים, למשל 30% בשר מהחי ו-70% בשר מהצומח. אני חושב שזה כיוון מעניין, אנחנו רואים כניסה שלו בארצות הברית עם מספר חברות, למשל החברה של פול שפירו, שבעצם מה שהיא עושה, הם מייצרים את המסה שהיא עשויה מתחליף צמחי, ובעצם מספקים אותה לחברות הבשר, שיכולות לאזן אותה בכמויות של כאמור, משהו כמו 20-30% מוצרים מהחי, 70-80% מוצרים מהצומח, ובעצם להגיש לצרכן בקצה מעין קציצה שמשמרת את הדומיננטיות של הטעם הבשרי. זאת בהחלט מגמה שקורית באופן נקודתי, צריך להגיד בינתיים, בעולם, ואנחנו ממשיכים להסתכל עליה. אוקיי, אז זה היה הוובינר שלנו להיום, להשנה, תיארנו את 2020, כמובן הרבה מאוד התפתחויות ב-2021, על קצה המזלג, לדעתי אנחנו נשמר את המגמה של הכפלה פי שלוש של ההשקעות משנה לשנה, מה שראינו עד עכשיו, אנחנו בערך בכיוון הזה, גם לגבי 2021, נגיע לאולי 300-400 מיליון דולר, מה שאומר שב-2022 אנחנו חוצים אולי את המיליארד דולר השקעות לשנה בתחום בארץ לראשונה, אז בהחלט הוקטור הוא איתנו, אנחנו ממשיכים בצמיחה, ושוב, אנחנו פה ב-GFI כדי לעזור לתחום הזה לצמוח כנון פרופיט, מוזמנים לדבר איתנו, אם יש לכם שאלות, רעיונות, הצעות, תודה רבה לאביב שיצר את הדוח הזה, חודשים רבים של עבודה, תודה רבה גם לצוות של GFI, להדס שפה איתנו על הוובינר, וזהו, שיהיה לנו המשך יום נפלא.